Bam! J'ai un bijou. מליאת מלכי, זמר, יוצר, מלחין, ומי שאחראי על האית בונבון. נכון. וזה לא הראשון, היה סקסי בוי? סקסי טיים. אה, סקסי טיים. סליחה, ומה עוד? ומה מסוג? מה מסוג? אוקיי, בגלי צהל משמיעים אותך? לא. למה? כי זה פופ, זה משבצת שלא לוקחת שם. ואתה נעלב מזה? לא, התרגלתי שלא לוקחים פופ ברצינות. כן. במיוחד לא פופ שזמרים כמוני עושים. מה זה זמרים כמוך? שעושים פופ קצת יותר קליל, קצת יותר מצחיק, נחמד. איך לא לוקחים כזאת מוזיקה ברצינות, ירחם השם? מילים שחודרות ללב. לא מילים שחודרות ללב. לא חודרות בכלל ללב, זו הכוונה. מכיר את אליעד מלכי, היוצר? אליעד מלכי גאון. הוא גאון, הוא מלך. אתה יודע שהוא היה בכוכב נולד, שהוא זייף בכוכב נולד באודישן, אחד מהסרטים. אתה מפתיע אותי שהוא זייף. הוא עשה את צלילי המוזיקה. הוא עשה את הלהיט שלו בונבון, או את הלהיט סקסי טיים? זהו, שעוד לא היה לו להיטים משלו, אז הוא עשה קאבר, הוא היה פרה. עוד הקליפים הנפלאים והגאונים, שאני חושב שזה אומנות לשמה, אני חושב שבאמת, אם גלגלת חכמים, זה מה שאני צריכים לעשות בפלייליסט, אליעד מלכי הוא האיש. הוא אליעד מלכי. אתה יודע מה, אני הייתי שם אותו באירוויזיון שנה הבאה, שייצג אותנו. זהו, אם אתה לוקח את בונבון לעומת גולדן בוי, אז גולדן בוי זה סקורסיזה. אתה היית מצפה מהתחנה הצבאית לקחת את השיר הזה? כן. מדוע? הרבה חיילים אוהבים. הוזמנתי לכמה הופעות עם חיילים. חיילים רגילים לגמרי? חיילים רגילים לגמרי, כן. או כאלה מהמודיעין שהם מבולבלים? לא, לא רק מהמודיעין. אליעד מלכי היה רוצה להיות בגלגלץ. יש לך חדשות בשבילו? הוא לא יהיה בגלגלץ. לא, אני לא חושבת שהוא לא יהיה. אי אפשר גם אף פעם לדעת. גם אמנים הוציאו אלבומים. אליעד מלכי אתה לא תהיה בגלגלץ. איך את מתחברת למילים? I'm a golden boy.